אני אסיר תודה ומתרגש להצטרף לאקדמיה הישראלית למדעים. כשהייתי בכיתה ג' נסענו לארצות הברית לרגל לימודי הדוקטורט של אבא שלי חנן, וזו הייתה תקופה מאוד בודדת. אחרי בית הספר לא היו לי חברים, הייתי לבד בבית רק עם הספרים, ואימא שלי שמה לב לזה, והיא נתנה לי דפים צפופים מלאים בשתי משוואות בשני נעלמים. ישבתי ופתרתי אותם, ויש בעל ידי, זה היה מאוד נעים, ומאז פיזיקה ומתמטיקה בשבילי זה כמו מגרש משחקים, מקום בטוח שאפשר לחקור בו ולצאת להרפתקאות, תמיד יש את אימא לידך, וגם מקום של קשר ואהבה באמצעות המדע והמתמטיקה, אפשר להגיע לקשר אישי חם ואוהב. אמא שלי עשתה מאסטר בפיזיקה, וכפי שהיה מקובל באותם הימים, לא המשיכה לדוקטורט, אלא כדי לגדל ילדים, נהייתה מורה לפיזיקה ולמתמטיקה, ואני זכיתי למורה פרטית במשך כל החיים. האהבה הזאת לפיזיקה פרחה בדוקטורט במכון ויצמן, ובעצם מה שאהבתי זה את הנס הזה, שאתה כותב משוואה על דף נייר, והיא מתארת משהו מאוד, שיכול להיות מאוד, נראה מאוד מסובך בעולם האמיתי, כמו למשל התנועה של הכוכבי לכת היא נורא מסובכת, אבל המשוואות הנכונות נותנות חוקים פשוטים, כמו חוקי קפלר וחוקי ניוטון, והם מתאימים לא רק לכוכבים, אותן משוואות מתאימות אחר כך גם לארץ, על איך תפוח נופל למשל, ויש איזה מין אוניברסליות, והנס הזה הדהים אותי. וחיפשתי לקראת סוף הדוקטורט בפיזיקה, מקומות חדשים, שאפשר ללכת ולחקור עם אותה צורת חשיבה וגלות חוקי טבע ותופעות מסובכות שהפיזיקה פחות נגעה בהם. והעולם נפתח שקראתי ספר, קיבלתי ספר במקרה, ספר בביולוגיה על שיתוק גנים, איך עובד שיתוק גנים, וזו תמונה של מה שקורה בתוך תא. יש מכונות מדהימות שמרכיבות את עצמם ועובדות ברעש טרמי בדיוק, מאוד גבוה, ואז מפרקות את עצמם, שכבר לא צריך אותם, כמו חומר שרוקד. זה מצב שרוקד, והוא שונה מכל מה שהכרתי בפיזיקה, ואמרתי, בטח יש פה חוקי טבע, איזה עקרונות של פשטות, ואני חייב לעבוד על זה. ובאמת, דוד מוקאמל, המנחה שלי לדוקטורט, אחרי שנדנדתי לו במשך שנה, הרשה לי ללכת לבניין הביולוגיה, וכך הגעתי למעבדה של יוסי ירדן, ושם התאהבתי בצורה שביולוגים חושבים, זה היה כמו לגלות תרבות חדשה, יש פה אלפי חלבונים שונים בתוך התא, ובעזרת ניסויים אפשר להגיע לאיזה חלבון עושה מה, ברמה שאתה רואה פס על ג'ל או לא פס על ג'ל, לבדוק רעיונות, זה היה פשוט מדהים. המשכתי בפרינסטון אצל פיזיקאי שעבר לביולוגיה, סטן לייבר, אז פגשתי עוד פיזיקאים שעברו לביולוגיה, חשבתי שאני היחידי בעולם שעושה את זה. הוא היה מין גל כזה, אז זה בדיוק במקום הנכון ובזמן הנכון, כי במשך עשרות שנים בביולוגיה גילו את אלפי החלבונים האלה שבתוך התא, אז כל עיגול פה הוא גן נגיד, והחיצים זה איזה גן משפיע על השיתוק של איזה גן אחר, איזה גנים מדברים אפשר להגיד, ונוצרו גרפים כאלה, רשתות עצומות שהיה מאוד מאוד קשה להבין אותם, והיה תסכול איך לחבר את התמונות האלה לדברים המופלאים שתאים עושים. וכשהתחלתי את המעבדה במכון ויצמן בשנת 2000, זאת הבעיה שרציתי לחקור, ואני רוצה להודות לאנשים שלקחו סיכון, לקחת פיזיקאי ולתת לו משרה בביולוגיה, לחיים הררי ולבני גייגר. הסתכלתי על, בנינו רשימה של כל הקשרים האלה בתוך החיידק, כל האטום המימן של הביולוגיה, והסתכלנו עליהם כמין גרף, כמו גרף למתמטיקה, וחיפשנו תבניות פשוטות, וגילינו לתדמתנו שהרשת המסובכת הזאת היא בעצם מורכבת ממספר מאוד קטן של מעגלים בסיסיים שחוזרים על עצמם שוב ושוב ושוב, כל פעם עם גנים אחרים. קראנו להם מוטיבים של הרשת, כמו מוטיבים שיש בטפט. וברגע שגילינו את זה, ידעתי 10 שנים עכשיו מה אני הולך לעשות, לחקור בצורה ניסיונית ותיאורטית מה כל מעגל כזה עושה. למשל, המעגל הזה גילינו מאפשר לתאים לחוש יחסים בעולם הכימי שמסביבם, כמו שינויים יחסים, כמו חוק וובר,
רק שזה קורה באלפי פעמים בתוך התא, ומאפשר לתאים לעשות החלטות שקשורות לקונטקסט שהם נמצאים בו עכשיו, שזה תכונה שקיימת גם בפסיכולוגיה. עכשיו, אותם מעגלים התגלו לא רק בחיידקים, אלא בכל היצורים שידועים לנו עד כולל בני אדם, והם הפכו לשפה הבסיסית של תחום גדול שנוצר, שנקרא ביולוגיה של מערכות, Systems Biology. היום משתמשים במעגלים האלה כדי לבנות ביולוגיה חדשה בתוך תאים, כלומר, לתכנת תאים כדי שיעשו דברים מועילים. למשל, כשרוצים לתכנת תאי חיסון כדי שיתקיפו תאי סרטן, משתמשים במוטיבים האלה כדי שהתאים יעשו החלטות מסובכות, איזה תאים הם תאי סרטן ואיזה תאים הם תאים בריאים, כדי לתקוף את הדבר הנכון. אותו רעיון של לקחת רשת מסובכת ולגלות בה מוטיבים פשוטים, הוא רעיון שגם אפשר להשתמש בו לרשתות, לא רק לרשתות שטוגנים, גם לרשתות נוירונים במוח, רשתות אינטרנט, רשתות אקולוגיות, וזה הפך לשיטה כללית בחקר רשתות מורכבות. את התגליות האלה עשיתי עם קבוצה אמיצה של סטודנטים חרוצים ומבריקים, שהרבה מהם הם היום פרופסורים באקדמיה, כמו ניצן רוזנפלד, שמוליק מנגן, שלי ויצקוביץ, רון מילו, גלית להב, ארז דקל, נעמה גבע, נדב קשטן ועוד סטודנטים יקרים אחרים, וביחד גילינו איך זה להנחות, איך ללכת אל הלא נודע ביחד, שזה גם מאוד לא פשוט היה בשבילי, כי לא לימדו אותי איך להנחות, כלומר אני צריך לגלות בצורה אינטואיטיבית. וגם לא שכחתי את האהבה שלי לספרים, כמו אותו ספר שפתחתי את הדרך לביולוגיה, רציתי לנסות לעזור לעוד פיזיקאים ואנשי מחשב להיכנס לביולוגיה, וכתבתי ספר, זה הספר עכשיו במהדורה השנייה על מעגלים ביולוגיים, וזה מאוד מאוד כיף לשמוע מאנשים שאומרים שהספר הזה הוריד להם את מחסום הפוטנציאל להיכנס לביולוגיה, ובשני העשורים האחרונים אלפי פיזיקאים וביולוגים נכנסו לביולוגיה ופותחים דרכים חדשות לחקור את המצב החי. אחרי העשור הזה נכנסתי למין משבר, למען האמת, חייב להודות, התחלתי לעבוד על כל כך הרבה בעיות, קצת איבדתי את הדרך, גם נולדה כרמל הבת השלישית שלנו והרבה לילות בלי שינה, אבל היה לי הרבה תמיכה מבת הזוג שלי גליה, מסטודנטים, מקולגות, ולאט לאט עזבתי הרבה פרויקטים, ייצרתי איזה וקום, ומתוכו עלה אהבה בעצם מאוד חזקה שמליבה אותי בעשור האחרון, לחפש עקרונות של פשטות בפיזיולוגיה, כלומר בצורה שגוף האדם עובד וברפואה. זו תמונה שהנרי הירש והרמן הירש, סבא ואבא של אבא שלי, לקחו איתם שהם ברחו מגרמניה, הם שניהם היו רופאים וחוקרים, והיא תמונה אצלי עכשיו במעבדה. מה קורה שם מתוך הגוף? ומתוך קריאה עמוקה של מחקרים לאורך עשורי שנים, אפשר לראות שיש תבניות שחוזרות על עצמם, למשל במעגלים של הורמונים, יש עשרות מעגלים של הורמונים, יש אותות בגוף שגורמים לתאים לפלוט הורמונים, אותם אותות גם גורמים לתאים להתחלק ולבלוטות לגדול, בצורה כזאת גילינו שהם יכולים לפצות על שינויים בגוף, ואותו מעגל מופיע בהרבה בלוטות, בלוטות של אינסולין, בתיאטריס, באדרנל וכו', והכישלונות שלהם קשורים למחלות שחלקם הם די מסתוריות, כמו מחלות שהגוף תוקף את עצמו. גם מאוד מעניין אותי הזדקנות, מה פיזיקאי יכול להגיד על הזדקנות, כמו יש מתגליות בביולוגיה שמדהימות, כמו שני עכברים זהים, בני שנתיים, העכבר הזה נראה זקן, כי עכברים בני שנתיים הם מאוד זקנים. העכבר הזה עבר טיפול שבו הורידו תאים פגומים מסוג מסוים, והוא בהרבה מובנים, הרבה מחלות והתנהגות, הוא נראה יותר צעיר. אז הפלסטיות של ההזדקנות היא תחום מרתק שאני חוקר עכשיו. וכמו שאמרתי, הפיזיקה והמתמטיקה הם לא רק מגרש משחקים, הם גם מקום לקשר אנושי, ולאורך הקריירה מאוד עניין אותי לחקור וגם להרצות ולכתוב על הצורה שבה אנחנו יכולים ליצור סביבה תומכת בשביל, אחד בשביל השני ובשביל הסטודנטים לחקור בתוך עולם המדע, כמו המושג הענן, שבו בניגוד לאיך שמלמדים אותנו מדע, שיש דרך אחת משאלה לתשובה, וכל כישלון הוא בעצם כאילו לא מתאים למדע,
הענן מראה שבעצם יוצאים משאלה לאיזושהי תשובה, אבל בדרך כלל נכשלים מאוד בדרך, ואם יש מספיק תמיכה, נכנסים לענן הזה, אפשר לגלות תשובה לגמרי לא צפויה, C, שהיא דרך אגב הרבה יותר מעניינת, יפה ופותחת מאשר התשובה שחשבנו לקבל B, או שלקראתיה הלכנו. אז אני עושה סדנאות תקשורת למדענים וכותב על ה... אני חושב שמילים כאלה על עצם העשייה המדעית שלנו, מונחים כאלה, יכולים להפוך דבר מאוד מאוד מורכב כמו הנחיה וגישוש במדע לתהליך שיש לנו בו מילים שעוזרות לנו לכוון את עצמנו אל הלא נודע ביחד. אז אני מאחל לנו הרבה תגליות כאלה מסוג C, ושוב, תודה רבה על ההזדמנות הזאת.